בואו נעשה סדנת גיאומטריה למרתון, נחזור על כמה חוקים, נפתור כמה תרגילים. כל התרגילים פה נלקחו מבחינות מהמתכונת הישנה, מפברואר ודצמבר 2011, אז זה לא הורס לכם סימולציות, אפשר לעשות את זה בכיף. ובואו נתחיל, אני ממליץ לפני כל שאלה לעצור את הסרטון, לנסות לפתור אותה לבד, ואחרי זה בכל מקרה לראות איך אני פתרתי, כי אני מניח שהרבה פעמים אני אראה דרך יותר קצרה ממה שאתם עשיתם, ואתם כמובן רוצים להכיר דרכים קצרות. אז בסרטוט שלפניכם, ABCD ו-EFGH ריבועים, נתון שיחס ההיקפים של הריבועים הוא שורש 2, אז גם יחס הצלעות הוא שורש 2. שני ריבועים הם תמיד דומים, אז יחס ההיקפים שווה ליחס הצלעות. שימו לו שזו שאלה 12, עונה מתוך 25, שזה בערך כמו שאלה 10 במתכונת החדשה. לא שאלה ברמה בינונית, אבל אם שולטים בחומר, זו שאלה של שניות וחבל לפספס. שימו לב לזאת, שאלה קצת יותר קשה, אבל גם שקשורה לדמיון. בסרטוט שלפניכם שני ריבועים, AC הוא אלכסון בריבוע הגדול, קטע ממנו המסומן ב-AB הוא אלכסון בריבוע הקטן, ושטח הריבוע הקטן הוא חצי מהגדול. מה היחס בין השטח הכה למנוקד? מה שאני עושה זה אני מסמן את החצי ריבוע הזה ב-X, אז גם זה X, ואת זה ב-Y, אז גם זה Y, לא קשה להבין שהם חופפים שני הטרפזים האלה. ואז שטח הריבוע הקטן זה 2x, ושטח הריבוע הגדול זה 2x ועוד 2y, וזה שווה לחצי, כי אומרים, היחס הוא חצי. אם אני אכפיל בהצלבה, יצא לי ש4x שווה 2x ועוד 2y, אז 2x שווה 2y, אז x שווה y. וזה גם מה ששאלו, מה היחס בין ה-y וה-x, בין האפור למנוקד, אם הם שווים, אז היחס הוא 1 ל-1. גם השאלה הזאת, בודקים אם אתם מכירים דמיון, ופה זה ישר צריך להזכיר לכם דמיון, אם זה לא יזכיר לכם דמיון, תחזרו על הנושא. שעון חול שבו יש לי שני קווים מקבילים כאלה, זה לגמרי דמיון, אז פשוט x מינוס 1 חלקי x ועוד 1 שווה 2/3. אפשר גם לבדוק תשובות, לראות איזה x פה מקיים את המשוואה, אני כמובן נתחיל בתשובה הפשוטה ביותר להצבה, 5 או 4. נראה לי שיוצא פה 5, בואו נכפיל בהצלבה, 3x פחות 3 שווה 2x ועוד 2, אז x שווה 5. כן. גם, שאלה 16, אחרי ברמה בינונית פלוס, כי רוב האנשים שמגיעים למבחן לא שולטים בדמיון. ושימו לב שכל השלוש שאלות האלה היו משתי בחינות, אז זה יחסית כמות נכבדה. בסרטוט שלפניכם, קוטר המעגל הקטן הוא רדיוס המעגל הגדול ואורכו 2 סנטימטר, כלומר, קוטר המעגל הקטן הוא 2, אז הרדיוס שלו זה 1. והסרטוט הזה ישר מזכיר לי את הטריק הזה שיש פה שני מעגלים זהים, ואז השטח של המעגל הזה שווה לזה, גם שווה לזה וגם שווה לזה. אז בעצם האפור זה כמו שלושה מעגלים קטנים, נכון? זה שלושה איקסים כמו שלושה מעגלים קטנים, ומעגל קטן, אני יודע את הרדיוס שלו זה 1, השטח שלו זה פאי 1 בריבוע, כלומר פאי. אז השחור זה 3 פאי. כאן בודקים אם אתם יודעים לחבר ולחסר זוויות, נכון, ובודקים גם שאתם יודעים שכל זה זה 180, תתפלאו, הרבה אנשים לא יודעים את זה, מגיעים למבחן בלי העובדה הזאת, אז אני מקווה שאתם משננים אותה, אם זה 100 וזה 55 ביחד זה 155, אז מה חסר פה בשביל להשלים ל-180? 25, זאת אומרת שאלפא היא 25, ובטא היא בעצם ה-55 ועוד ה-25 הזה, שזה 80. ביחד זה 105. בסרטוט שלפניכם, O הוא מרכז המעגל שרדיוסו 2 סנטימטר, AB משיק למעגל, שטח המשולש AOB הוא 3 סנטימטר, מה אורך הקטע AB? סרטוטים כאלה ישר מדגדג לי באצבעות להביא רדיוס לנקודת ההשקה, זה בדרך כלל בניית עזר מתבקשת כשיש משיק. ואני יודע שהרדיוס מאונח כמובן למשיק בנקודת ההשקה, אז הוא גם גובה של המשולש. זה בדיוק הרדיוס, והוא גובה, הרדיוס הוא 2. אז זהו, אז בעצם הגובה כפול הבסיס AB חלקי 2 שווה לשטח המשולש שנתון שהוא 3. אז AB זה 3. בואו נראה את זו, שאלה 24 ברמה גבוהה. בסרטוט שלפניכם ABCD הוא ריבוע. CE חוצה את זווית ACD, בואו נראה, CE חוצה את זאת, היא 45 זאת, אז כל חצי ממנה זה 22.5, זאת 90, אני אשלים פה סכום זוויות 180, זה 67.5. וגם CF הוא חוצה זווית, אז גם זאת 22.5, וגם זאת 22.5, נכון?
אז מה עוד אני יודע? אני מסתכל נגיד על המשולש הזה, זה משולש שווה שוקיים, איך אני יודע ש-CE שווה ל-CF? כי נגיד המשולש ADC ו-ABC הם חופפים, וזה חוצי זווית במשולשים חופפים, אז הם בעצמם שווים, ולכן אם הזווית הזו היא 45, ואלה שוות, אז אני עושה 180 פחות 45, זה 135, חלקי 2, גם אלה 67 וחצי, ואז אני מגיע למסקנה שזאת 45, לפי סכום זוויות 180 כאן. זו גם 45, כי אלכסוני ריבוע חוצים את הזוויות, אז זה משולש כסף. במשולש כסף, היחס בין היתר לניצב זה שורש 2 ל-1, שזה מה שביקשו. בין היתר לניצב, שורש 2 חלקי 1 זה שורש 2. בסרטוט שלפניכם קובייה, AB הוא אלכסון של אחת מפאות הקובייה, לפי נתון זה ונתוני הסרטוט, מה זה זווית BAC? אז אני יודע שהצלע הזאת היא מאונכת לכל הפאה האחורית, לכל הקיר האחורי, ולכן היא גם מאונכת לקו כלשהו שעובר בקיר האחורי. פשוט 90 מעלות. Okay, במבחן, כשמסרטטים משהו תלת מימדי על דף או על מסך מחשב, קשה לראות הזוויות, נכון? גם הזווית הזו היא 90, וגם זו היא 90, כי זה ריבוע בבסיס. אז בודקים האם אתם יודעים להבדיל בין מראה עיניים לבין המציאות. הנה שאלה 20, מתוך 25 אני מזכיר לכם, בסרטוט שלפניכם העגל שרדיוסו R הוא מרכזו O, O ABC הוא ריבוע, כך ש-B היא נקודה על היקף המעגל, D היא נקודה על היקף המעגל בהמשך הקטע OC. שואלים כמה זה CD, אז גם פה, הבניית עזר המתבקשת זה להעביר רדיוס לנקודה שבה המעגל נוגע בצורה אחרת, ל-B. אז אני יודע שזה R, וגם זה R, ופה יש משולש כסף, אז זה R חלקי שורש 2. ולכן CD זה כל ה-R פחות ה-R חלקי שורש 2, שזה בדיוק זה אם מוציאים גורם משותף. בסרטוט שלפניכם, העגל שמרכזו O, מה הממוצע של גודלי הזוויות AOC, שאני כבר רואה שהיא שתי אלפא, נכון? כי בעצם יש לי כאן זווית היקפית וזווית מרכזית על אותה קשת, BAO, שזה זאת, ו... זאת בטח, BCO, נכון. אז אני אומר לעצמי, אוקיי, אני לא יכול לדעת שזה באמת חוצה זווית, נכון, הקודקוד הזה גם יכל להיות כאן, ואז זה לא היה נראה חוצה, אז אני אקרא לזווית הזאת X ולזווית הזאת Y, ואז גם זאת Y, נכון, כי המשולש הזה הוא שווה שוקיים, הוא מורכב משני רדיוסים, ומאותה סיבה גם זאת X, ואז הממוצע הזה, הזווית X, זאת שכאן, ועוד הזווית Y, שנייה שביקשו כאן, ועוד השתי אלפא חלקי 3. אז x ועוד y זה אלפא, נכון? אני רואה שהאלפא הזאת זה x ועוד y, אז זה אלפא ועוד שתי אלפא חלקי 3, אז זה 3 אלפא חלקי 3 אלפא. אז אני לא מהסס להשתמש במשתנים, אנשים מאוד מפחדים לעשות את זה, לא לפחד, תתאמנו על זה ותראו שזה יגרום לכם להצליח לפתור גם תרגילים יותר מסובכים. אגב, אם הייתם מניחים שזה חוצה זווית, זה גם היה עובד. לפי זה שאין תשובה לא ניתן לדעת, אני מבין שזה נכון, לא משנה איפה הקודקוד B נמצא. אז גם אם הקודקוד B נמצא כך שהקו הזה חוצה זווית, זה יצא אותה תשובה. ולכן אם הנחתם שזה אלפא חלקי 2 וזה אלפא חלקי 2, זה בסדר גמור ומקבלים את אותה תשובה. בסרטוט שלפניכם, הנקודה O היא מרכז המעגל, ו-AD הוא קוטר. ו-COD זה 150, COD זה 150, ו-AB מקביל ל-CD. טוב, זו שאלה קלה, זו שאלה 3, אם זה מקביל אז גם זאת אלפא, ומכיוון שזה משולש שווה שוקיים, אז 180 פחות 150 זה 30, וכל אחת מאלה זה 15. בסרטוט שלפניכם מחומש משוכלל, כמה היא אלפא? שימו לב, אני נגיד זוכר את הטריק שאם אני מעביר בכל מצולה משוכלל את כל האלכסונים, במחומש זה רק שניים מכל אחד, מכל קודקוד אני מעביר את כל האלכסונים, הזווית מתחלקת לזוויות שוות, במקרה של מחומש לשלוש זוויות שוות. אני גם יודע בעל פה שזווית במחומש היא 108, חלקי 3 זה 36. אפשר גם להגיד שזה 108 ואז זה משולש ושוקיים, אז 180 פחות 108 זה 72, חלקי 2 זה 36.
בוא נראה את שאלה 18 הזאת. ABC הוא משולש שכל זוויותיו חדות. מסמנים נקודה D על הצלע BC, כך שהיא הנקודה הקרובה ביותר ל-A. פה בודקים בעצם, אם אתם יודעים, שהנקודה הקרובה ביותר על BC, הנקודה הקרובה ביותר ל-A על BC, זה בעצם נקודה שהגובה מגיע אליה, שהאנך מגיע אליה. תמיד האנך זה המרחק הכי קצר בין נקודה לישר. בין נקודה לקיר. תחשבו על עצמכם, אם נגיד אתם רוצים עכשיו ללכת מאיפה שאתם נמצאים לאחד הקירות בחדר שלכם. אתם תלכו כך שתגיעו אליו בקו ישר, בזווית ישרה, לא באלכסון. ולכן העבירו, זה בעצם אנך, אז AD מאונך ל-BC. זה בעצם התשובה. AD ל-DC רשום פה. AD, ל-DC, כן, זה בדיוק זה. בסרטוט שלפניכם על בן הבנוי מ-12 ריבועים חופפים, אורך הצלע של כל אחד מהריבועים הוא 1, זאת אומרת שגם כל ריבוע השטח שלו 1. לפי נתונים אלה, מה הגודל השטח הכהה? אז זה נהוג לעשות דווקא הפוך, לקחת את כל המלבן, שהוא בעצם 3 על 4, 12, זה השטח של המלבן הגדול, ולהוריד את הלבנים. נגיד, המשולש הזה, זה 1 כפול 2 חלקי 2. בעצם 1, ולהוריד גם את זה, שזה 2 כפול 3 חלקי 2, שזה בעצם 3, ולהוריד גם את זה, שזה גם 2 כפול 3 חלקי 2, אז זה 12 פחות 1 פחות 3 פחות 3, זה 12 פחות 7 זה 5. אני מקווה שכולכם עוצרים ומנסים קודם לבד, זה מאוד חשוב. בסרטוט שלפניכם ריבוע ABCD שאורך צלעו A, המעגל שמרכזו O הוא משיק לצלע AD באמצעה, זה A חלקי 2, זה A חלקי 2, בנקודה E, קוטר המעגל זה גם A, זאת אומרת הרדיוס הוא גם A חלקי 2, וזווית FOA היא 90 מעלות, שואלים כמה זה FA. אני אומר לעצמי, אם אני אמצא את זה, אני אוכל לעשות פיתגורס. אז אני אעביר את זה ככה, בצורה כזאת, ואני יודע שאם זה בעצם, זאת גם 90 מעלות, אם זה A, אז לפי משולש קשב זה A חלקי שורש 2. נכון? ככה עוברים מהיתר לניצב במשולש כסף. אז פיתגורס, נכון? A חלקי 2 בריבוע, ועוד A חלקי שורש 2 בריבוע. ושורש על הכל, זה ייתן לי את FA. אז זה שורש של A בריבוע חלקי 4, ועוד A בריבוע חלקי, מה זה פה 2? שורש 2, אז 2. זה רבע A בריבוע ועוד חצי A בריבוע, זה שלושת רבעי A בריבוע. ואז אני יכול לשים שורש על כל אחד בנפרד, שורש על ה-3, שורש על ה-4 זה 2, ושורש על ה-A בריבוע זה A. אז זה שורש 3A חלקי 2, בצורה כזאת. בסרטוט שלפניכם על בין ABCD שהיקפו 22 סנטימטר ו-BE שווה ל-DF. מה היקף המרובע? AEFD. אז אני לא מהסס, אני קורא לזה X, זה Y, זה Z. גם זה X, גם זה Y וגם זה Z. ואני יודע שכל המלבן הוא 22. כלומר, 2X ועוד 2Y ועוד 2Z שווה 22. נחלק הכל ב-2, יצא לי ש-X ועוד Y ועוד Z זה 11. זאת אומרת, x ועוד y ועוד z זה 11, ועוד ה-5 זה בעצם ההיקף שביקשו. 11 ועוד 5 זה 16. ושאלה אחרונה, 22 ברמה גבוהה, בסרטוט שלפניכם גליל שרדיוס בסיסו r, בתוך הגליל מונחת קובייה. מה אני יודע על מצב כזה? אני יודע קוטר של שהאלכסון של בסיס הקובייה זה גם הקוטר, כי אם נשענת עליו זווית של 90 מעלות אז זה חייב להיות הקוטר. ושואלים אותי מה נפח הקובייה יחסית לנפח הגליל. אז אני נגיד אסמן את הרדיוס הזה אולי ב-R, ככה, ואז אני יכול כבר לחשב בעצם את הצלע של הקובייה. אם זה 2R, אז זה משולש כסף, איך אני עובר ל... צלע, אני מחלק בשורש 2.
אז זה יוצא R שורש 2. ולכן נפח הקובייה זה הצלע שלה, R שורש 2 בחזקת 3. נפח הגליל זה שטח הבסיס, פאי R בריבוע, כפול הגובה, שזה גם צלע הקובייה, זה גם R שורש 2. אז מה אני מקבל? R בשלישית, כאן יש לי שורש 2 בשלישית, מי שמתבלבל יכול לרשום נגיד שורש 2, שורש 2, שורש 2, זה שורש 2 בשלישית. ולמטה יש לי גם 4 שלישית, כי זה 4 ריבוע כפול R, זה 4 שלישית, ויש את הפאי ויש את השורש 2. אז 4 שלישית מצטמצם ושורש 2 אחד מצטמצם, שורש 2 כפול שורש 2 זה 2, 2 חלקי פאי, זו התשובה. וזהו, אלה השאלות. תבדקו אם נזכרתם כאן בדברים חדשים, ואם יש הרבה דברים שלא ידעתם, אתם רוצים לחזור על הנושא הזה, כדי באמת לפתור את השאלות יותר מהר.